שלום, שמי אמיר, והיום אני הולך לתרגל איתכם טכניקה פשוטה ויעילה להגנה מפני סכין, מפני בן אדם שבא ותוקף אתכם עם סכין. בעיקרון, כשבן אדם בא לתקוף אתכם עם סכין, יש שתי אופנים שהוא סביר להניח שהוא יבוא. אופן אחד זה שהוא מחזיק את הסכין בצורה כזאת, והוא מנסה לדקור אתכם בגוף, בחזה, באופן כזה. אופן שני זה אם הוא מחזיק את הסכין בצורה כזאת, תוקף מלמעלה, לפנים, אולי לגרון. זה שתי הסוגי תקיפה שהכי סבירות שבן אדם שמחזיק סכין ינסה לתקוף אתכם. ואנחנו נעבור על שתי דרכים שונות, דומות, להתמודד עם התקיפה הזאת מול סכין. עידן פה יעזור לי. נתחיל עם התקיפה התחתונה. בן אדם בא לתקוף אותי עם סכין. מה שאני עושה, איך שהבן אדם מתקרב, אני פשוט בולם. כן, פשוט בלימה. לפני שהסכין מגיע, אני יכול קצת לקחת גם את הגוף טיפה אחורה נגד הבלימה. פשוט עוצר אותו. אם הוא תוקף אותי בצד הזה, אני עם אותו יד. אם הוא תוקף אותי ביד השנייה, אז זה פשוט יהיה אותו דבר עם היד השנייה. פשוט בולם. עם החלק האחורי, אני לא רוצה לבלום אותו כאן, איפה שהכלי דם היותר פגיעים, אני רוצה לבלום אותו עם החלק האחורי של היד באופן כזה. אם הוא תוקף אותי מלמעלה, זה די דומה, אני עומד עוד פעם באותה צורה, עם הידיים אני רוצה להיות מוכן, ערני, לראות מה קורה, ואיך שהוא מרים את היד לתקוף אותי, אני פשוט אבלום פה את היד. גם פה זה יותר עם הצד, כן, עוד פעם. זו טכניקה נורא פשוטה, הידיים נמצאות באמצע, אם התקיפה היא באה מלמטה, החזקה תחתונה, אז הידיים קצת יותר נמוכות, והתקיפה היא רחוק מהגוף שלי, בתוך השטח שלו, ואם הוא תוקף מלמעלה, הידיים יהיו טיפה יותר גבוהות ויעלו למעלה. מומלץ לתרגל את עם בן זוג, עם ידיד או מישהו שיכול לעבוד איתכם, ופשוט לקבל קצת את התחושה של הדברים האלה, לראות איך זה מכסה את הסיטואציות האלה, וזה השלב הראשון בעצם שרוצים לתרגל, וקצת להרגיש את זה, קצת להרגיש את המגע, את מה שנדרש כדי לבלום את העוצמה של המכה. אבל מן הסתם זה לא נגמר פה, הדבר הזה יכול אולי להרוויח לי עוד כמה שניות, אבל בעצם מה שקורה בסיטואציה אמיתית זה אם הוא באמת בא עם הסכין מלמטה, ונגיד בלמתי אותו פה, מכאן הוא יכול לקחת את היד אחורה חזרה ולבוא לתקוף אותי פעם נוספת. אז אחרי שקיבלנו את התחושה של הבלימה, מה שאני רוצה לעשות זה איך שהוא בא לבלום אותו בכזה צורה. עכשיו ננסה למשוך את היד אחורה. הוא לא יכול למשוך את היד, כי תפסתי אותו עם היד ההפוכה באלכסון. אז זה כבר נהיה קצת יותר מורכב, עוד פעם זה דורש תרגול כדי להרגיש את זה. מפה מה שהולך להיות זה אני הולך למשוך אותו לכיוון שלי, ובעצם יש לי פה שבירה של הכתף, שבירה של המרפק, נצמד אליו, כן, הסכין מאחורה, הידיים שלי מחזיקות אחת השנייה, וכשאני אקרב מרפקים אחד לשני, אז זה פשוט יפיל אותו לרצפה, ויש לי פה כל מיני המשכים, או פשוט אני יכול להחזיק אותו במצב מאוד לא נוח. אז עוד פעם נחזור על מה שעשיתי פה. אז מה שחשוב זה ברגע שבלמתי את היד שלו, זה לא מספיק, הוא יכול להמשיך לתקוף. בבת אחת אני צריך גם לבלום, ושתי הידיים עובדות בו זמנית, אותה יד, אותו צד בולם, והיד השנייה באה באלכסון, ובצורה כזאת תופס פה מאחורי היד שלו, מעל המרפק, מתחת למרפק זה לא יבלום כלום, הוא יכול עדיין לקחת את היד אחורה, מעל המרפק אין לו אפשרות ללכת אחורה. עכשיו אני לא מושך אותו אליי, כי הוא יכול להתנגד. אני פשוט מעביר את המשקל לרגל האחורית, נשען אחורה, וזה גורם לו לבוא איתי, ואז אני תופס פה את היד מעל המרפק, תופס את המפרק. עכשיו אם אני נשאר עומד, אם אני רחוק מהיד, הוא יכול, תנסה לאשר את המרפק, הוא יכול לאשר את המרפק, ועדיין לחתוך אותי בדיוק פה בצוואר, איפה שלא נעים. אז מה שאני רוצה לעשות פה, זה פשוט להתכופף קדימה, וברגע שהתכופפתי, הוא לא יכול לאשר את היד, כי הכתף שלי, נסה עכשיו לאשר את היד, הכתף שלי פה בולמת את היד שלו. אם אני כאן, היד יכולה להתיישר. פה, הכתף בולמת את היד, ואז אני מכניס מרפקים בפנים, אני פשוט עושה כזה דבר, ולמטה, והוא יורד לרצפה. בסדר? אז זה הטכניקה כשהתקיפה היא נמוכה. כשהוא בא עם התקיפה מגבוה, אז זה עובד טיפה אחרת. אני בולם, הוא עדיין יכול לקחת את היד אחורה ולתקוף עוד פעם. אז מה שאני עושה, אני עושה פה מין תפיסה כזאת וו. כשבלמתי אותו, אני תופס מאחורה את היד, בולם, נסה להוציא את היד,
יותר קשה, כן? הוא יכול לציטט אבל יותר קשה. מפה אני אכנס מלמטה, יתפוס את המפרק, ועוד פעם מכניס מרפקים אחד לתוך השני, וזה פשוט יכול לשבור לו את הכתף, או מוריד אותו לרצפה, כן? לכל מיני המשכים. אז עוד פעם, התקיפה מלמעלה, בלמתי פה, תפסתי את היד, אני לא רוצה להתקרב עם הראש לתוך היד, כי הסכין פה מאוד קרוב, אני נשאר רחוק, אני רוצה ליצור פה מרחק. המרפק שלי די פתוח, אני לא כאן, אלא אני יותר פתוח, ואני בא מלמטה. אני לא בא קדימה לתוך היד, כן, נגיד היד שלו פה, אני לא בא לתוך היד, אני בא מלמטה, ותופס לעצמי את היד, שהסכין רחוק ממני. ואז אני פשוט מוריד את זה למטה, ומכניס מרפקים, מאוד קל, לא צריך להפעיל פה בכלל כוח, תופס פה את היד, ויש פה שבירה של המפרק, מאוד לא נעים. זהו, תודה רבה עידן. תתרגלו את זה, זה לוקח תרגול, זה קצת מוזר, צריך לשחק עם זה קצת כדי להרגיש את זה, אבל טכניקה מאוד פשוטה. כשאתם מתרגלים את הטכניקה הזאת, מה שחשוב כשאתם עובדים בן זוג, לא לעבוד מהר בהתחלה, כל התרגולים של התפיסות, לעשות נורא לאט ורך. אחרי שמתרגלים ורואים את התגובה של הבן זוג, אפשר לאט להגביר את הקצב, אבל שימו לב שכשעבדתי עם עידן, לי זה לא לקח שום כוח, הטכניקה היא מאוד קלה, אבל האפקט של זה עליו, זה יכול לשבור את המפרק. אז לעבוד מאוד לאט, ובן זוג ברגע שכואב להגיד אוקיי, להפסיק, או פשוט לעבוד רך, בהתחלה לא לעבוד מהר, חשוב שלא תגיעו לפציעות במהלך העבודה הזאת, ושלוקח זמן להרגיש, כי כשאתם מגיעים לשבירה של המפרק, לי זה לא מרגיש כמו כלום, אבל אני בשקט יכול לעבור דרך הטווח תנועה של המפרק, שהמפרק יישבר. אז פשוט לקחת את זה בחשבון שלא תיפצעו כתוצאה מהאימון הזה. כמובן, אם אין לכם סכין, אתם יכולים לקחת כפית. עוד דבר שטוב לתרגל זה לקחת את הכפית ולשים עליה קצת אודם, ואז לעשות תרגול אמיתי, לראות אם הצלחתו ללכלך את הבן זוג עם האודם, או אם כל פעם הוא הצליח לבלום איתי ובעצם לנטרל אותי. זה דבר שגם כן שווה לעשות כדי לקבל באמת יותר תחושת ביטחון בתרגול הזה, ובתקווה שזה יעזור. תודה רבה.